Then I went again. Well, he said the spiritual dimension. The one who got most touched. How precious somehow. I'm important in the world. If you have a family, everyone else was astonished. רבי אלחונן מורוזוב היה מזכירו האישי של הרבי החמישי מלובביץ', רבי שלום דוב שניאורסון, ושל בנו וממשיכו, הרבי השישי, רבי יוסף יצחק. בנו, הרב מנדל מורוזוב, נולד בשנת 1916, ובילה חלק משנות ילדותו בביתו של הרבי. מושקין, חיים מושקין, חיים מושקין, ואני אבשלל את השאין וקרפתי דיר. זה אומר, לשפיר מוזיך פוסט, קינדר. אבל לשפיר צריך לשמוך כסטגייס, מפרבין דיאגנו מדף חפ מיינם. הוא יינם פליף מהבק, לא זוכם את חפ. אותו מחפ מיין, דף שמדף משם יינם פרבין דיאגנו, נר דף. זה רוחלי, פונקים, גם פרבון דיאגנו. ‫תפעבון די, הוא זיגי דף חב, ‫מפונק דרב איזרעין, דרזון, ‫איסטי דרב רייס, דרזון. ‫אז בניצאית מרם רשם לו, ‫הוא זיתם גחב. ‫צורגי בון די, איסטי דרב, ‫זוג דרב אי בזה, דף חיסטר, ‫אתה זה חנגי בן זיתם עצו. ‫פעבון די, und die Kinder haben sich gleich zu laufen, sagt die Erde, die Erde. Der Ball ist reingegangen und er ging ohne ihn gehen suchen. Der Ball ist reingegangen in der Tate meiner und sagt, der Tate deiner ruft dir, der Rebbe ruft dir. Der Rebbe ist da, der Rebbe sagt, der Rebbe ruft dir. Und er sagt, gleich getan die das und sagt, der Rebbe sucht seine Kinder, ihr sucht aber meine Kinder. Und dann das ist wunderbar. ‫אם נביא הקין, נורף כמי נחליש בגלל זקסיון. ‫פק צוגן דם יחידס צימר, ‫אז פק זין, פק יפן די הנטלס, ‫נגיעם פח שפח, פק יחרר אלף מום ריף. ‫נראה סטוב, יחידס צימר, ‫נסת גרסטר צימר, ‫גיבן פון שטוק. ‫און דוח נוב, כן תום ריף, ‫דוח נוב, מפק חום ריף מברנזל. ‫תראה בפק ציצן, ‫למטיש אני פק חום ריף. ‫נו, אמו מן החרן גלופו, ‫און דראה בפונק זה סנפת שער, ‫עם מיתן, נית למטיש, ‫עם מיתן צימר, פונקט עם מיתן צימר. ‫אותו מרצו גרופו, מרצו גרופו. ‫אתה מגפרקט, ‫בוי דיין יצר תאים, ‫כן בא ביזן הדור הברך דרם. ‫בוי דיין יצר הורא, ‫בא יש מיני פינגר. ‫בוי דיין נשומר, ‫כן בא ביזן הדור. ‫פרקט רבי אמיר, ‫בוא שבאל יופרן, ‫אין דיין נשומר לה, ‫צין דיין נשומר, ‫לא יודעת איך וייסית, ‫אז לא רוצו וייסן, ‫אז אין די נשום, ‫מבחן הכלי נה נשום עלי. ‫הסתובב שם עודפים. ‫לא סתם לא גזק. ‫נרוג'י גנגן, ‫גידנג יחידים, ‫והם בוחים. ‫אז יום גזן, נרוג'י לא פון, ‫הם סימר. ‫זה נשתן נוח אין הולו, ‫אז כאן נגלה זה נפן, ‫סתובב, כן זה נו. ‫אני גידו מה בדיהן, ‫זה אומר גידו מה בדיהן, ‫או, זה אומר גידו מה בדיהן. ‫פרק בוז דרם בדגרת, ‫בוד הרבי, אבל זה איבר יחזר, ‫גדינג לך, זה אין הרד גזוק, ‫אז זה יחיד אישו בנפש, ‫עוד אין הרד גזוק, ‫זה הסניץ וברך, ‫אז מהקינדו וגדינג לך. ‫זה די אישי אישי.